רונה נבון. אתם נראים לי כאילו דפקו אתכם איתי בבליינדק ואתם לא מרוצים. אהרון, אני מבינה שלך אין מילה בבית, כי אם תהיה מילה לא יהיה לך בית. יש שמועות שהיא בתולה, לפחות אחת החברות שנשאלה על האקסים של מאיה, היא ענתה אין לה, מאיה קלה שמורה. תודה, אני שמעה את זה. לא, אבל הסתומה כתבה בסמיילי בסוף. יש שיר שלי שאתה אוהב ככה במיוחד. שיר את מה שלך. אני אשיר מה שאני רוצה, ככה גם תכננתי האמת, לא משנה מה איתה. אני מכירה רק שיר אחד. אני כבר בת 29, ואבא שלי נורא מודאג ממני בשנים האחרונות, ככה ב-29 שנים האחרונות. אני, מה לעשות, לא הבאתי גברים הביתה, ודי, 29, מה יהיה עליי? מי יהיה עליי? אני צריכה לעשות פעמיים בחודש אהבה. לפני שבוע עשיתי ידיים, רגליים, גב. 9 שעות. 9 שעות זה יום עבודה. למה אין לי קריירה? כל מקום עבודה שאני הולכת מבקשים קורות חיים. אחר כך בא המנכ"ל מראיין אותי. רונה, שבי, ספרי את עצמך, מה הספקת לעשות עד היום? אני אומרת לו שאהבה. זה לא מלידה.